אני רוצה לברך את הום תיאטר COL ליום הולדת 5. לא חושב שמישהו יכל לתאר שלפני 5 שנים שיצאתם מתפוז, שתקימו קהיליה של 27,000 חברים רשומים, פעילים. יש לנו באתר 250,000 גולשים שונים בחודש, 27,000 רשומים. יוצא סוף מחירה פומבית. במקום 12,990, אני מציע לחברי הום תיאטר COIL, רק עכשיו, 5,000 שקל מחיר התחלתי, אם מישהו רוצה. 5,100 לאשר, רב בביד, 5,200 לחיים, אשר 5,300, 6,600 פעם שלישית, לסגיר, נמכר לסגיר! אני רוצה להזמין אתכם להרים איתנו כוסית לרגל החמש שנים, אחרי זה נרים את הסרבר חמש פעמים. רק רציתי לומר מזל טוב גם לאופר, גם למרטין, גם לכולכם. אתם אנשים די מגניבים, המצלמה זזה הרבה, אני לא יודעת מה קורה, אבל נראה לי שאני אלך לבר. מזל טוב! אתה הום תיאטר חוגר 5!